שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית לשלישי בדצמבר 2015, והבוקר הירח והשמש במרובע אחד לשני, הזכירו גם שהירח היה במרובע לשבתאי, ואנחנו עדיין מרגישים את זה, זה בוקר קפדן בהרגשה שלו, אסור לנו להיות יותר מדי קפדנים הבוקר, אנחנו צריכים להימנע מקונפליקטים, ויש הרבה סיכויים שתהיה קצת חוסר יציבות הבוקר, שיהיו קצת קונפליקטים, שאנחנו נצטרך לאסוף את עצמנו, להתרכז ולעשות החלטות תוך כדי שיקול דעת הבוקר, וחשוב שנעשה את זה. חשוב שנעשה את זה כי כבר מהצהריים אנחנו יכולים להרגיש הרגשה הרבה יותר טובה, אם אנחנו באמת הצלחנו להתקדם היום, משהו שיחזיר לנו את האור לעיניים, משהו שיגרום לנו שוב להאמין בעצמנו, הרעד הזה עובר ואנחנו חוזרים לתחושה של ביטחון עצמי ושאנחנו יכולים ושבאמת אנחנו זזים קדימה בחיים שלנו עם הזווית המשובשת בין הירח לפלוטו שמתרחשת בהמשך היום. מה שכן, בערב יש מולות בין הירח לחירון, ולכן בערב אם קורה משהו ואתם נוגעים בכאבים ישנים, אז מאוד לנסות לחשוב למה זה חוזר וצף שוב בתוך החיים שלנו, איך אנחנו יכולים לרפא את זה, איך אנחנו יכולים להפוך להיות יותר חכמים כתוצאה מזה. שיהיה לנו בהצלחה ואנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.